שרק סיימו ללמוד, רק סיימו לקנות את הבית הזה, הסתדרו בחיים, היו להם עבודות טובות. עכשיו, השלב הבא היה להביא ילדים. לצערי לא הספיקו להגיע לזה. וזאת הבת היחידה שלי. באותו בוקר, מתי שהטרוריסטים נכנסו על הבית הזה, הם היו כאן, אתם יכולים לראות את הדלת הזאת, הם הקסיקו שתי ביחד את הדלת. הטרוריסטים ירו דרך הדלת הזאת. הירי הגיע עד לקיר, והירי עבר דרכם. הם נפלו במקום הזה. אז עכשיו אני לא יכול להסביר, אבל הטרוריסטים לקחו את הגופות האלה וגררו אותם 2 מטר כיוון לשם, על החדר הבא בתור. אולי רצו לקחת את הגופות, כי עשו את זה במקומות אחרים. באיזה שלב הם החליטו להשאיר אותם שם ולהדליק אש על הבית. מצאנו אותם שם במקום הזה, כאשר כל הגג היה עליהם. בהתחלה לא מצאו, לא ראו, מכיוון שהגג היה עליהם. אחרי 3 ימים, אנשים מהכבאות חיפשו והרימו את הגג, ואז מצאו אפר של 2 גופות. ואני מסתכל בטאבלט והם משדרים, ואני מגלה שיש בין האפר עגיל אחד וסמיד אחד של ליבן. באותו רגע אני הבנתי שזה המצב וזה מה שיש. הם אמרו, אנחנו לא יודעים מה לעשות עם זה, אין גופות. היו צריכים לבוא אנשים מרשות עתיקות, והם לקחו, שמו בתוך שקית ושלחו אותם כדי לעשות בדיקות DNA. זה הסיפור אישי שלי. לימדו אותנו להגיד ברוך דיין האמת מתי שמישהו מאיתנו הולך. אבל אני אומר, אי אפשר לעצור את העולם שמסתובב ולהגיד אני רוצה לרדת. אז הדרך היחידה שיש לי זה להמשיך קדימה, בקדימה. מכיוון שאני מקדש את החיים, במוות אני לא יכול לעשות שום דבר. אי אפשר להחזיר את השעון. את זה תמיד יהיה בתוך ליבי. אבל עכשיו הגיע הרגע שאנחנו צריכים לבנות את כל המקום הזה, כל היישובים של האזור. קודם כל אנחנו, ובעזרת אנשים טובים כמוכם,